בספרי המקובלים כתוב שכל אדם שבא לעולם יש לו תפקיד פרטי ומיוחד. ואומר רבנו הארי הקדוש, ויש נשמות שלכתחילה העבודה שלהם זה להיות בהיכל המלך. הכוונה בקדושה, בתארה, ללמוד תורה, להתפלל, לקיים מצוות. אבל, אומר רבנו הארי, אבל יש נשמות שנגזר עליהם להיות בבחינת מנקי הביבים. מה זה מנקי הביבים? צריכים לעבור עליהם תהפוכות ואיסורי נפש ויצר הרע בכל מיני בחינות ועולים ויורדים, כאילו חיים על גלגל ענק, עולים למעלה, יורדים למטה. כמה תהפוכות עובר על הנשמות האלה. אומר רבנו הארי הקדוש, אבל שידע אדם, שאם אדם יזכה להאמין בקדוש ברוך הוא בכל התהפוכות האלה, והעיקר באיזה נקודה לשים את הדגש, לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה לי את כל זה? אלא לדעת שיש בזה סודות נסתרים מאוד, שאנחנו לא מבינים למה הקדוש ברוך הוא כך מנהיג אותנו, וברגע שאדם זוכה להתחבר באמונה, ולקבל באהבה את ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, ואפילו אם חס ושלום הוא בבחינת גורף ביבים, ועובר עליו כל המשברים והגלים של העולם הזה, עם כל זה, אם יחזיק באמונה, יזכה להיות בין הצדיקים הגדולים ביותר לעתיד לבוא. מדוע? כי עצם העובדה שעובר על האדם ניסיונות של תאוות, של מידות, של שיגונות, צריך לדעת גם זה מאת הקדוש ברוך הוא. ועדיין יש לנו בחירה בתוך זה, ועיקר הבחירה שלנו זה להשתדל בכל כוחנו לעשות את הטוב, להאמין בקדוש ברוך הוא, והעיקר לקבל את ההנהגה שלו באהבה ובשמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.